הקודמים של האי. מקס הרג את ג'יני. כן, אבל זה לא הסוף. איך לא? מקס הרג את ג'יני בהיסטוריה ההיא, אבל אתה הולך לכתוב היסטוריה חדשה. טומי, אתה יכול להציל לא רק אותה, אלא את כל העולם. באמת? איך? תחזור אחורה בזמן, לאותו היום, 9/9/2009, ותדאג שג'יני תעלה על היאכטה. זאת המשימה שלך. טומי? טומי, תפתח בבקשה את הדלת, אנחנו רוצים לדבר איתך. לא נעשה לך שום דבר רע, פשוט תצא משם עם הספר, ואני מבטיח לך, אנחנו נשחרר את כולם. טומי, אל תאמין, לא תישאר בפנים. משהו, היא נחלקת! ג'יני, תעזבי אותה! מה את עושה? חתיכת זקנה מטורפת! מה את עושה לה? משהו שהיא צריכה לעשות כבר מזמן. מספיק עם זה. אמא. ג'יני, בסדר? היי! תגיד חמוד, למי מכולכם טומי יקשיב? שתוק! שאלה תשאל אותי, תראו, אני בסך הכל רוצה לשוחח איתו, והאמת שהוא נשמע לי קצת מפוחד. חשבתי, אולי אני אשחרר אחד מכם, שייכנס לשם וידבר איתו בשמי. מה אתם אומרים? תשחרר את אחותי. תשחרר את ליבי, תדבר איתו. לפחות שאת תשתחררי. רוצה שאני אגיד את זה? אני כבר אסביר לך. ואתם, אל תזוזו. אנא. ליבי? תגידי לטומי מה אני עושה? תומר מכוון על האקדח. ליבי! ליתר דיוק, טומי, לכוון אקדח ישר ללב של ליבי. חתיכה של גל, אמרת שתשחרר אותה. אז אמרתי. טומי, אני הולך לספור עד 3, אם אתה לא יוצא עם הספר, אז נו, אתה יכול להבין לבד. ליבי, מה לעשות? 1. אל תפתח, טומי! ליבי, אני פותח! 2. אל תפתח! טומי, תצא, הוא הולך להרוג אותה! 3. מה קרה? נהיה חור גדול מדי. בוא'נה, כמה חורים עשית? מה זה? זה כמו אחרי מלחמה. את מוזמנת לעשות בעצמך אם לא נהיה לך. לא, את התחלת, את תסיימי. אוקיי. פה זה טוב לך? ימינה, ימינה, ימינה. שמאלה קצת, עוד שמאלה. שמאלה. נו. לא, פה זה טוב. זה טוב. טוב, זה לא עובד ככה. לא מבינה למה הוא צריך לתת לך את התמונה שלו. מה, כדי שאני לא אתגעגע אליו, נכון, קבוצי? הוא גר מעבר לקיר. נכון. איזה כיף זה. מתוק יפה. טוב. תחזיקי. תביאי מקדחה. מקדחה? כן. קחי. תחזיקי.
טוב, זה יעבוד. פצצה. את הבגדים שלי, איזה סירחון, בא לי למות! טוב, לפחות זה יפסיק. אני מה זה מצטערת, אדי, באמת. אני לא התכוונתי לעשות... ליבי, הבנתי, נו, הצטערת על זה כבר 20 פעם, לא משנה, לא חשוב. סליחה. כל פעם מסמר דגלים בקיר. אולי את היית רוצה לתקוע את זה במקומי אתמול? אולי? אולי? לא הייתי הורסת את כל החדר. טוב, נו, בנות, לא נהרס החדר, לא קרה שום דבר, מה, כולה קצת מטונף וקצת מסריח, אפשר לחשוב. אני אביא צבע, מחר בבוקר תעשו וי של כל החדר, יהיה בסדר. מה מחר? אתם שלם. במועדון. אני יכולה לישון אצל צ'יפ? טוב, תעשו לי את זה בפעם הבאה שאתם רוצות לתלות תמונה, תקראו לי, בסדר? למה קמת? אסור לך לזוז. אני אשים לך מגבת שתעצור את הדם. בזהירות, בזהירות. אוקיי? סליחה, לא התכוונתי לך. עכשיו זה יותר טוב. מים, להביא לך מים? אני שמחה טוב. מה? אני שמחה שיצאת אליהם. טוב, גלגלות יש, מברשות יש, צבע יש, מה חסר? ניילונים, נכון? טוב, אני הולך לבית את הניילונים. תתחילו בינתיים. אחלה. בסדר? מה את מפקת? עוד לא התחלנו. יואו, אני לא ישנתי דקה כל הלילה הזה, המזרון המסריח במועדון. איך כל הלילה הרגשתי שהולכים עליי דברים כאלה. נו, טוב, יאללה, בוא נתחיל, בואי כדי שנגמור עם זה, אוקיי? יאללה. יאללה. נו, אני עובדת, אני משגיחה עלייך שלא תפוצצי עוד איזה צינור ביוב. מה, את מאוד מסוכנת לאחרונה. אוי, שאת כל כך מצחיקה. אנה, אם את לא צובעת, אני לא צובעת, זה הסיפור. וואי, למה את קוטרי? זה לא כזה נורא. מעולה. כן. אני צריכה להצטער. תגידי, שמעת משהו על הסרט החדש של טרנטינו? לא, למה? סתם צ'יפ כל הזמן מדבר על זה, הוא רוצה לראות אותו. לא, אז חשבנו על איך זה יום. לא, ממש לא. את לא משאירה אותי לצבוע לבד? לא, לא בחשבון. יואו, למה את ישר קופצת למסקנות? סך הכל שאלתי אותך, לא יודעת למה נזכרתי בזה. אז את יודעת מה, אולי תזמיני את צ'יפ שיצבע איתנו. ככה ייקח לנו שעתיים במקום 8 שעות. נכון, אני אזמין אותו כדי שיראה איך הרסת לו את התמונה. סליחה? מה, את לא הרסת לו את התמונה? לא, את הפלת אותה. כי את פוצצת לי צינור של ביוב בפנים. כי הכרחת אותי לתלות אותה על הקיר.
טוב, אין לי כוח לזה. מה אין לך כוח? אני לא מתכוונת לצבוע קירות ביום החופשי שלי, מספיק. אבל הבטחנו לידי. אז הבטחנו לידי. שילמד שאנחנו לא העבדים הקטנים שלו כאן. יודעת מה, אנה, בסדר. בסדר, אם את הולכת ואת לא צובעת, גם אני לא צובעת. לא אכפת לי שהקיר הזה יישאר שחור תמיד. בסדר. שחור זה הירוק החדש. צ'יפ, אתה בא לסרט? אופס. אתה בסדר, טומי? סורי. מישהו שומע? אנה, ג'יני, צ'יף! אני לא איך לצאת מכאן. הם לקחו את המכונת כתיבה, אני לא יודע מה לעשות. איך את מרגישה? זה פחות כואב. חייבים להוציא לך את הכדור מהבטן. איפה הפינצטה שלנו? זה בתי כיפור או משהו, נכון? טומי! עזוב את זה. פשוט תהיה כאן איתי טוב. עזוב את כל זה שטויות, באמת. תקשיב לי, תהיה פה איתי. בטח. כמה זמן הייתי שם? בחדר? לא יודעת, די הרבה זמן, אני לא זוכרת. די הרבה זמן. איך הם נכנסו לכאן? ראינו שאתה לא יוצא, אנחנו הלכנו לחוף. וחכו לנו שמה. הייתי צריך לצאת. בגלל ליאור רבח. שאני כזה פחדן טוב, מאידיוט. הוא היה יורד גם לך. אני בחיים לא אסלח לעצמי על זה. בוא נדבר על משהו אחר, טוב? משהו מאחורי הדלת. אני שם מכונת זמן, באמת. נו, אתה יודע איפה זה, בקצה של המרינה, נכון? אז בקיצור, הוא היה כזה חמוד, כולו חום חוץ מהאזניים שהן קצת לבנות. אבל לא היה לו קולר, אז אני לא חושבת שיש לו משפחה. אבל לא יודע, אני כל כך רציתי לקחת אותו, אבל לא יודעת מה אדי יגיד. מה אתה עושה? מה? לא, מה פתאום? לא, מה אתה עושה? תניח את זה. מספיק טוב שאתה מערך לי חברה. למה? בכיף. לא, טומי. לא נראה לי שאת מגיעה לחלקים של המעלה. סליחה? שאני אבין, אתה קורא לי גם מדע? תיזהר. סליחה. תראה? ירד? לא, יש פה קצת. שנייה, אני אביא לך משהו. לא, אז בסדר. מה? כובע, שלא תתלכלך עוד יותר. של בחורות. של בחורות. נו באמת, כולה כובע. הנה, שים את זה ככה. מה? אתה נראה מקסים. תודה באמת. באמת. מה ניסית לתלות פה בכלל? תמונה? כן. זאת התמונה? כן, אבל זה אנה רצתה את זה, הוא נתן לה, אני יודעת מה. ואז הילדה הזאת אמרה שג'יני וצ'יף, צ'יף האמיתי, כן? שהם חיו ביחד על האי הזה בהיסטוריה אחרת. ושזה נגמר לא טוב. ועכשיו אנחנו צריכים להפגיש ביניהם בהיסטוריה שלנו בשביל שהכל יסתדר. כן. אתה חושב שזה אמיתי? לא יודע. לא. זה בטוח הסיפור הכי מוזר ששמעתי בחיים שלי. השני הכי מוזר, נכון? אחרי שזה, שצ'יף שלנו בעצם סול. וואו. בכלל לא מבין מה היא צריכה תמונה שלו. פה בחדר השני. נו, זה בדיוק מה שאני אמרתי לה, זהו, אבל היא כל כך תתגעגע אליו. מה קרה? כלום, סתם, הם משגעים אותי שני אלה. כל היום תקועים אחד בתחת של השני. ואני עוד צריכה להיות איתם כל הזמן, אז אתה... את לא מקנאה. מקנאה? מה פתאום? לא יודעת. הוא מוצא חן בעינייך? צ'יף? הוא לא... אולי פעם חשבתי שהוא בסדר, אבל זה הכל, מאז הוא ואנה נהיו ביחד, וזה כבר לא משנה בכלל. עזוב, אני סתם מדברת שטויות, כי אני קרואה מעייפות, זה נורא, זה פשוט סיוט לישון במועדון, סתם, אני מטומטמת, אני לא מצליחה לשכוח ממנו. אפשר להגיד לך משהו? מה? נראה לי שצ'יפ מתאים יותר לאנה מלך. מה לא בסדר אצלי? טמבלי. אני מתכוון שמגיע לך מישהו יותר מוצלח מהצ'יפ הזה.
אמרה לך איך אתה אמור לנסוע בזמן, הילדה? לא. רק אמרה לי שאני צריך להאמין וזהו. כן? תמיד ידעתי שזה אתה. שזה אני מה? שיציל אותנו. אחרי שידעתי, נשמעת. לא יודע. ליבי, אל תדברי כל כך הרבה. אתה מאמין? אני מאמינה. ליבי, לא. אל תרדמי, ליבי, תתעוררי. ליבי! חדר זמן בבקשה. ברוכים הבאים נו, ילדה בבקשה! מכונת זמן בבקשה! ילדה! ילדה! איך קוראים לך, ילדה? ילדה! איפה את? וואי. תודה. שיחקת אותה. באמת. ליבי, כל הצבא מכיר. לא, מה פתאום, אני לא יודעת מה הייתי עושה לבד עם הקיר הזה. באמת, תודה. אוקיי. אז נראה לי שאני אזוז. טוב. טוב, אז ביי. ביי. תודה. וביי, תודה. זה לא פייר! זה לא פייר! זה לא פייר! ספר לי על זה. נעים מאוד, אני צ'יף. אתה צ'יף? לכבודו ועצמו. עזרתי לה לצבוע קצת. מה? מה יש לכם, נו? סתם עזרתי לה. אוקיי. ברור. יאללה איתכם, תגיד, אתה חושב בגלל שההורים לך כאלה זקנים שכחנו מה זה להתאהב כבר? איזה להתאהב, כל הצבא מכיר. בסדר. חכה שהיא תבין איזה אוצר יש לה ביד. די. טוב, די, לא נציק לך עם זה יותר. מה שכן, ילד, כדאי שתלך לישון. יש לך מחר יום עמוס. לכולנו. לילה טוב. היה טוב. היי, טומי, יש לי משהו לתת לה לליבי. מה זה? משהו ששוכב אצלי בארון כבר שנים, ונראה לי שזה יהיה עליה מקסים. בחיים, אני לא מספר לכם יותר כלום, די. אתה חייב לעזור לי. ליבי, היא גוססת. לקחת אותה לרופא או משהו? אני לא יכול. מה לא יכול? בטח שאתה יכול. אתה זה שצריך לעזור לה, לא אני. מה, איך אני? אני לבד פה. הם חטפו את כולם. תומי, למה אתה עוד כאן? אתה לא מקשיב? ליבי... אין לך משימה לעשות? אני לא יודע מה אני צריך לעשות בכלל. אני לא יודע איך אני חוזר בזמן. אני לא יודע כלום, היא לא אמרה לי כלום. היא אמרה לך כל מה שאתה צריך לדעת. רק אמרה לי שאני צריך להאמין. בשביל לנסוע בזמן אתה צריך להיכנס לתוך הקיר הזה בכל הכוח שלך. לתוך הקיר? אוקיי, לתוך הקיר. זה נקרא להאמין? תיכנס לתוך הקיר, תומי! מה, אתה צוחק עליי? זו בדיחה? מה? תאמין שאתה יכול לעבור ותעבור. אני מאמין! אתה לא. ואני בכלל לא טיימר. אתה באמת לא טיימר. עדיין. מצטער, אסור לי להיות כאן. חייב ללכת. מה? אתה לא יכול ללכת ככה. מצטער. צ'יף! צ'יף! ליבי? בסדר? היי! וואו. כבר סידרת את החדר? מה קרה? שינו את השעה למחר או משהו? לא, הכל כרגיל. סתם... אמא שלי, לא יודע מה עובר עליה. אמרה לי לתת לך את זה בגלל שהרסתי לך את הכובע. וואו, מגניב. איך זה נראה? מתאים לך. יפה? מה? אני לא יכולה לקחת את זה לאמא שלך. תגיד לה תודה. באמת. זה בסדר, היא מילא אף פעם לא לבשה את זה. באמת? אוקיי, מגניב. זה יתאים בול לשייט מחר, לא? גם אני חושב. כן. הוא יאהב את זה, נכון? מי? צ'יף, הוא בקטע של וינטג' כזה, לא? זה מעולה. טוב, אז תודה. תגידי גם לאמא שלך, כן? תגיד לה תודה. ביי. לילה טוב.
זה כואב. ליבי, אל תעזבי אותי, בבקשה. מצטער, טומי. ליבי. ליבי. אני רואה שהתחלת להאמין. זה לא משנה עכשיו. ליבי. ליבי מתה. תעשי משהו. אתה עוד לא מבין. מה אני לא מבין? אתה זה שצריך לעזור לה. אתה טיימר. טומי, תסתכל אחורה. כל מה שקרה מאז שיצאת מפה בפעם האחרונה קרה בשבילך. קיבלת הצצה על היסטוריה קטנה שיכולה לקרות, כדי שתבין למה אתה מסוגל לפני שתתחיל המשימה שלך. בגלל היא מתה. אני יודע. אתה לא מקשיב. אני כן. זה לא קרה באמת? זה עוד לא קרה באמת. אתה יכול למנוע את זה. אתה יכול לתקן את ההיסטוריה. בשביל מה עשית את זה? רק בשביל להדגים? והכל היה ניסוי? מה אתם רוצים ממני? טומי, שנינו יודעים מה אתה צריך לעשות עכשיו, נכון? ליבי, את בסדר? כן? מה קרה? די! להשאיר אתכם לבד אולי? מה קרה שם, טומבוי? כמה זמן הייתי שם? אתה צוחק. לא, כמה זמן? היית עולה 2 שניות, יצאת וחזרת. יש שם בכלל מכונת זמן? לא מאמין, איזה מדהים זה. נו, מה? ספר כבר. לא מאמין שאת בסדר. טוב, משהו קרה לו. מה זה הבונקלה הזה? די, נו. כמה אצבעות זה טומבוי. טוב, נהיה לי כאב ראש רק מלראות אותו. איך נשום קצת אוויר. מישהו בא? אני... רגע, שנייה. אין לנו זמן. אנחנו חייבים לצאת מפה, מקס ואלנה בדרך. מה? איך אתה יודע? אתם לא מבינים? אני נסעתי וחזרתי. נסעת לאן? לחופשה בטורקיה? על מה אתה מדבר? בזמן. אני נסעתי קדימה וחזרתי. אני יודע מה הולך להיות. נו, אין לנו הרבה זמן, בואו. איך עליתם את האבנים? נחתמה לי הרגל. לא מאמינה שנתנו לטומבוי לסחוב אותנו לפה. סבלנות רגע. אמא, לזה הם. זה מקס ואלנה? זה אלה שחטפו אותך? כן. כל הגוף שלי צמרמורת. נכנסו פנימה כשאתם הייתם בים. חטפו אתכם. זהו? טוב, הם עשו לי משהו, נכון? זה לא משנה עכשיו. זה כבר לא יקרה. שינינו את ההיסטוריה. אושר גדול. מה עכשיו? נקים ציוויליזציה חדשה בין העצים? לא. עכשיו נחפש מקום בשבילכם שתוכלו לחכות בו. בשבילנו, מה איתך? כן, מה אתה הולך לעשות? מה שצריך. להציל את העולם.